שם הסירה, כי החוץ נרמד. אתה יכול לתת לי את החכה? לאט לאט, מה אתה משתריש? בסדר, אבל צלם. בסדר, מה שאתה, אני מצלם, אבי, מה אתה מפחד? לאט לאט. אם את הדג כבר, הוא יקרא לא, בסלע. לא מראים את הדג, החוץ נרמד. מה תרמד? מה אתה בא עם חוט תרמד? החוץ שלי לא טוב, החוץ שלי 40. החוץ שלי 40, שתיים הסירה תוציא את החכה, תוציא את החכה. זה גמר לי אבל. תן לי רגע אורן, תן לי, שלא יהיה טעות. הנה, נגמר לי החוט, נו. נגמר לי החוט, אני מכיר את הזה. אין לי מה תשחרר, אין לי, זה לא חוט בד. על הסטארטר, על חוט, החוט. קח, תרים, נו. נו, תרים את המגן, תרים את המגן. יאללה, אני יודע מה יהיה. אל תפחד, אבי. אבי, בלי לחץ. לא לחץ, אני יודע, גמר לי החוט. איזה פצצה, הוא קיבל, אחי. אני לא יכול להרים, חכה, תיק לי 40. סע. חכה, הדג עייף, זהו, הוא לא לוקח. סע. אל תפחד, אבי. הנה, הוא בא. הוא בא, לאט לאט. תתקדם לשם קצת, אורן. הקלאץ' שלך פתוח. כאילו לשם. אם הקלאץ' פתוח, לשם, אורן. לאט לאט. לשם, אורן, בקטנה. איפה הטלפון? לאט, זה אינטיאז. אני עם חוט 40. לאט, אורן, כן, בקצב הזה, אורן. לאט, זה אינטיאז. אם הוא לוקח, תן לו. הוא לוקח לי, תן לו. תן לו שיקה. לשם, אולי יקרה לך, את מפחד. הוא שם, אורן. סובב אליו, אחי, גמר אני לאט. מצלם, אורן, אל תדאג. לא יגמר לך. אבל תסובב. מה תסובב? אין לי מה תסובב. תן לו להתאמץ. אל תדאג, זה שהחוט ארוך, אבי. אין, אבל החוט נגמר לי. שהחוט ארוך, הוא לא יכול לקרוע מהר. אורן. תשאיר את המקל, תן לו להילחם עם המקל. כל רגע. לא להילחם עם החוט. נתתי סטארטר תרים על קצת המקל גבוה יותר. אני לא ידעתי בכלל שהנעת. לאט. הנעתי. תרים. תתחיל גלגל. אורן, טעית. טעית. תזיז את החכה משם, אלי, תזיז את החכה מפה. תרים. תוציא גנץ גם. גנץ'. אל תעצור. תוציא את הגנץ. הוא התעייף נראה לי כבר. כן, לא, הנה, הוא נוקח לך. אל תפחד. תן שיקח. תרים. איזה פצצה, הוריד לו, הנה, הוא נוקח לי. אין כמו ג'יק. איך אמרתי? לא יקרה, מה אתה מפחד? זה חוט 40, מה? אורן, זה 40? מה, אתה בא עם חוט 40 עוד פעם? מה אני אעשה? אבי, מה אמרתי לך? בסוף זה בא לאט. יאללה. לא. תן לו, חכה. גמר לי חוט, אורן, גמר לי מה חוט. לעשות? לא ייגמר לך, סע לשם, אורן. סע אליו. אורן, תעשה שמאלה. אורן, תעשה שמאלה. שמאלה. אני לא רואה את החוט שלי. אני רואה את החוט, סע. אל תדאג. לא תקלט. אורן, שמאלה. לא, אתה מסתובב, סע שמאלה חזק. אורן, חזק סע שמאלה. שמאלה חזק. אתה תקרא את החוט. אני אקרא את החוט. אני לא אקרא את החוט. תאסוף. אל תפחד. תאסוף, זהו. שים את המקל ישר. אורן, איפה הגנץ' אורן? תן לי למעלה לאט. הדג עולה? עולה. אורן, ימינה. ימינה. כן, עוד ימינה. ימינה. זהו, ניוטרל. דגי אתונה. קדם, ככה לשם. ימינה, שיתיישר החוט. זהו. אחי, דג לא יכול להחזיק. לא, אבל החוט שנרמד, זה לא חוט שלנו. בסדר, תמשיך שלא יצא. אורן, ניוטרל. אורן ניוט. לאט. קח את הגנץ' פה, אורן. אורן, ימינה, אורן. לא, חכה, זה בסדר. אני ארצי את הגנץ, אל תדאג. אל תפחד. הוא יתעייף, הוא יתעייף, אל תפחד. זהו, הוא מתחיל לעלות? הוא יעלה, מה לא? תרים. לא מתחיל, אנחנו כן. קח את זה. קח את החרה. הוא בא אליי. הוא בא אליך? תרים. אורן, תהיה מוכן עם גז, אורן. תרים. שלא יהיה חוט חופשי. תרים, אל תפחד. אורן, שמאלה. בסדר, הוא בסדר, אורן. תתעסק איתי כבר עם חוט רמד. ימינה, אורן. תרים את המקל למעלה. אביב, אם אתה לא תזם את המקל למעלה, יתפוצץ לך החוט. יפה, מעולה. רק ככה לעבוד, מקל גבוה. אורן, ניוטרל. אם הוא ייתן מכה... ניוטרל. שלא יבואו מתחת לסירה עכשיו. אני לא זז, אני בניוטרל. תתכונן עם הגן. אורן, רוורס, אורן. אורן. אני לא רוצה שהוא ילך למנוע. רוורס, קח אורן. כפרה, רוורס. אני אפרק את החוט, ואמא שלי. רוורס, אורן. רוורס, כל רגע שמאלה, אורן. כל רגע שמאלה, אורן. זהו, ניוטרל. אביב, תרים אותו. רגע, הוא לוקח. מה תרים אותו? הוא לוקח. שיקח. בתוך סלע בסוף, אביב. אורן, שער אתה ככה בניוטרל, אורן. פלט שלך פתוח. מה לעשות? כי החוט שלי במפחיד, זה לא חוט שלי. אין, קדימה. אל תפחד. רגע. מקל ישר, הוא לא יקרא לך את החוט. תן לו לקחת. תן לו. תן לי להעיף אותו בסבבה. בסדר, יש לי איזה סרט. יש לי 38 דקות בשבילך. רגע, מקסימום תעצור ותצא עוד פעם. לא צריך כלום. הכל בסדר.
כשאני אומר אני ג'יג לא יכול זה להרים אותו, אין לי מפחד חוצפה. שהוא ייכנס הוא לסלע. לא ייכנס. לא, בסדר. כשאני אומר ג'יג זה ג'יג. כן, כן, תן לו. יאללה, איזה יופי, בואו לראות. לא, תשאר ניוטרל, לא צריך בלגנן. הוא בסוף ירד לו לתוך סלע. לא, זה לא דק סלע, מה ירד סלע? גבוה כבר, זהו. הוא כבר הוא בגובה. עלה כבר בצלע. ירד, מה זה ירד לו עכשיו חוט 20 מטר פה. יש לי פה איזה 30 מטר פה הוא לקח. דפק לך נמוך? זה לוקוס. לא, זה לא לוקוס. לוקוס לא ככה אני נלחם. אני מאמין שזה לוקוס לבן. נו יאללה, תרים כפרה. לא יותר מדי. אורן, אני לא יכול אחי, בסדר, אני... תן לי לאט, מה לאט, שאתה לאט. רוצה, אני איתך. למה אני מכיר כפרה, אני מכיר את החוט. זה לא חוט בד, הייתי עכשיו מורף אותו. אל תפחד להפחד. שוף. הנה אני מגיע, זה שלא יאכל אותו דג גדול, זה מה שאני... איזה דג גדול אחי, זה דג של איזה 10 קילו פלוס. אורן, זה 10 קילו פלוס, על מה אתה מדבר? לא מהר, לאט. לא, כשהוא מרפא אני מעלה. בסדר. הנה, הוא עולה. יאללה. שרים רק עם המקל, לא עם די, שלא המקל. תסגור יותר מדי את הקלט, שווי. יפה אביב, מעולה. מקל ישר. שהסירה לא תתהפך. זה כבר 6 דקות עם החרא הזה. איזה פצצה נתן. שייקח, זה לוקוס לוקח או מתי? אל תיתן יותר מדי. איך לוקוס לוקח? אני יודע שהוא... נראה לי צריך לנסוע. מרגישים את זה, לא, אל תיסע לו. מרגישים את זה על המקל, ברגע שהוא לוקח לו הוא מרגיש את הלחץ. לוקוס לא נלחם כל כך הרבה. אם זה לבן, כן. אתה על ריק. אתה על ריק. כשאתה מסובב על ריק, אתה עושה סיבובים בחוט, החוט מאבד מהכוחות שלו. תראה את יניב, גם מנסה. אני תמיד מנסה. מה? יניב! אתה יודע שהמלחמה הזאת עכשיו הדג הזה משחרר חומר שמושך דגים שכאילו במצוקה? אביב, אני כבר במצוקה, ואם היה לך את הדג... איי. תעצור את הצילום אחי. תעצור את זה, תצלם מההתחלה לפני שאני מרים אותו. אין בעיה, אני גם את זה אצלם. אני לא יכול להרים אותו אחי, אני אאבד את הדג, אני... הכל בסדר, מה שאתה... תן לי לעייף אותו ככה, תן לי זמן, אני יודע מה אני עושה, למה החוץ שלי... יאללה כפרה, יאללה. הדג כבר ירגיש... אלי אומר, הסלע גבוה, הוא יודע מה הוא אומר. יפה אביב. אביב, עם המקל, אתה מגלגל עם ה... יפה, רק ככה. רק ככה. ברגע שאתה מחזיק לו ככה, החוט לא יקרה. הבנת? אלי, אתה פותח עין. תזיז את הדברים אורן טיים. תעשה עיניים. זה. אתה יודע מה אני אומר. תכין את המקום להזיז את הדברים. אל תדאג, הוא בסדר. הכל יצטרף פה, אלי. לא יסתרקב שום דבר, קודם שיעלה. לאט לאט, בלי לחץ. לא לחץ, אתם מלחיצים. אנחנו לא מלחיצים, יש לך פעמים שמלחיץ. נגמר לי הווידאו רק. תעשה תנתק, תעשה חדש. אתה צוחק, נראה לך. תנתק, זה ייקח זמן. אביב, תשתדל שאתה נלחם שהחוט הזה יהיה פה למעלה. ככה, כאילו חצי סיבוב. זהו. אתה מבין, ככה יש פחות שחיקה על הטבעות. לא אומר לך על הגן שלך, יהיה לנו חר מודר. הוא הולך אחורה, סתכל. הוא בא. תתכונן עם הגנץ', אלי, אני מכבד את המנוע. אני מכבד את המנוע. אלי, הגנץ'! בסדר, מה הלחץ? איפה הגנץ'? עכשיו זה באמת כמו לוקוס. זה כמו לוקוס ככה. חכה, לא יותר מדי, אביב. לא יותר מדי. אלי, הגנץ', אלי, כפרה. חכה, איפה אתה? איפה הגן? איזה גן? עולה, הוא כבר פה, הביא מאות מטרים. שלא ילך למנוע, תזיז את החכה, אלי, תזיז, כפרה. תזיז, שהוא יוכל להסתובב. תן לי גיעה רוורס. תן לי גיעה רוורס אולי. שמעת? אני מפחד. תגיד לי אם לכבות את המנוע. תחבר מקסימום. לא, למה לכבות? כי זה עושה רעש, מפחיד את הדעת. אלי זוז, אתה מפריע, אלי. אלי, תחזיק את ה... חבר, תעשה רעש. תזוז שמאלה, אבל תזוז שמאלה. הכל בסדר, תנו לו לעבוד, הוא עובד יפה. 9 דקות, אבי, מת אבי. תנו לו לעבוד, שיעבוד. אתה מרים עם הרולר, לא עם המקל. נצא לי מרחוק. לאט לאט. אלי, תחזיק את הגנץ' פה בקצה. שתוק כבר. אלי, מה עם הגנץ'? אלי, הגנץ'! אורן, אתה רוצה דג? מה עם הגנץ'? תן לו להרים. הופ, תן לו. מעולה. איזה גבר אתה. שלי אומר, מתי לתפוס, הוא יודע מה הוא אומר. זה לא חיים, באמא. אתה במקום, או... אתה ממשיך לדור עם סביקי? סביקי זה אח. מה אתה עלה? הופ, תן לו, וואי. יאללה.
איזה נגיחות. בוא'נה, זה עיר בה גדולה. אתה תופס עיר בה. שלא יאכל אותו, כרית. לא יצא לך... וואו, כמו אבן, אה? לא, הוא עולה לאט לאט, זה אינטיאס, חבר'ה. אנטיאס ככה? אינטיאס, זה אינטיאס. תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו. הוא מנקר, אחי. הוא ייתן מכה פתאום. הוא אה? ייתן מכה, הוא פתוח עכשיו. נתתי לו, יש לו מידה שהוא יודע, יפה. וואי, וואי. אורן, אתה... עם המקל, לא עם הרולר. יצאת הראש צילומים. הוא לא עולה, אה? הוא זהו. מפחד לעלות אותו. וואי, וואי. תן לו שיתאהב, בן זונה. תן לו שיתאהב! יאללה, אל בקור. 11 דקות. אל בקור! אורן לקח אותנו, לאן אני לקח? נתניה להיט. וואי, וואי. אביב הדייג. תהיו בשקט. לאט לאט. מחר אביב קונה חוט בד. הופ, וואי, וואי. אחי, זה אינטיאס גדול. יאללה. מה יקפוץ למים להוציא אותו? זה אינטיאס גדול. שואו. זה אינטיאס של איזה 10 קילו לפחות. לאט לאט. לא, אל תפחד, חוט 40. הראש שלי. איך אתה בא עם חוט 40 אתה? תראה את החכה איך מתקפלת, תיזהר שלא תישבר. ישראל. תשמע ישראל. תראה, תסתכל. וואי. ביי ישראל! יו. תראה כפה מתקהר. אני רוצה פילה אחד. חכה את כפה. אביב הדייג! זה ג'יק שאני אמרתי לו לקנות דרך אגב. ורוד, ההומו? כן. אמר לי לא רוצה את זה. מצד הגאווה. מצד הגאווה. כן רוצה את זה. לא רוצה את זה. יצא דג הומו בטח, ואמא. נו באמת, אני עומד עם הגן כבר שעה. שתוק. לא, תן לו, מה אתה? אני יודע מה אני עושה, אני נותן לו שהוא, אם הוא ייתן לי זה, התנגדות. הוא לא ייתן לך, עכשיו, אני לא נותן לו. תקשיב, מה שקורה עכשיו הוא שוחה על הצד. אתה מרים אותו ככה, סלינג, בגלל זה קשה. קלינג. הוא לא שוחה יותר, הוא לא לוקח, הוא עייף. יאללה. קלינג. עוד 5 דקות אני רוצה. דע לך איזה לבן של איזה 15 אנחנו פה בווידאו כבר פה 10 סרטונים. מה, אני כבר 12 דקות. אביב צופי ביוטיוב. אביב, את ה-GT הרמת יותר מהר, אביב. לא, טוב. חבר'ה, מה אתה רוצה שנקרא לתמיר? לקרוא לתמיר שיעזור לך? טוב מאוד, אתה עושה מעולה. אנחנו רק רוצים לראות את הלבן כבר ולהוציא את החלק. שחר, תראה את החבר שלך, הזבל הזה, במקום שיחליף איתך מקום. גילה. אתה רואה אותו? אני רואה קלר. צבע. לאט, צבע, עלק. תרים. הופה! אתה עם רולר, אתה עם קל. בבקשה, אביב פה. מרים דג. קבלו את הדג. זה אינטיאס יפה. זה שלא ילך מתחת לסירה. לאט. אינטיאס. אלי, תתכונן עם הגנץ'. אינטיאס. הנה יורד למנוע, בן זונה. לא יורד, הוא עולה, זהו, הוא גמור. לאט. הוא תפס אותו בג'יג מהגוף. זה טונה. זה טונה? טונה. זה פלמידה כאילו? טונה. על בקור. יביא אותה. בקור מחט, זה פלמידה לבנה. לאט. נתפסה בבטן. תפוס אותו טוב, אלי. אלי, תפוס אותו טוב. לאט. לאט, אל תרים יותר. תן לו כבר בגוף, אלי. זוז, אביב, זוז. דפנת מהבטן. רגע, שלא יצא מלא דם, חכה. תיזהר מהג'יג, אז הכולל תפסת אותו בפוקס. תפסת אותו בפוקס, אחי. זה פוקס נקרא. זה נקרא פוקס, אחי. מי לא יגיד לא תפסנו דגי, זה חיים? נתק את זה. אביב הלהיט. איזה יופי. אביב זה אח. בוא'נה, תפסת אותו בפוקס, עם אחי. הדם, שלא תוריד לנו פה. מי רוצה טונה? איזה יופי שזה. לא, דם, קח אותו מפה, קח אותו מפה. רגע. מה זה? כמעט השתחררה. לא להאמין. כזה קשה להוציא אותה נתפסת. יאללה, כל הכבוד. סוגר וידאו. רגע, חכה. תהיו בריאים וחזקים. אביב, שם. מה התמונה? נצלם וידאו.